חברת סאג, לאחר שנים של מחקר, מעניקה פתרון מערכתי כולל לתופעת התפוררות אבן טבעית במבנים, ולצורך כך משמשת כנציגה הבלעדית של חברת רמרז מגרמניה. טיפול מנע ועצירת התהליך, שיקום האבן וחיזוקה באמצעות הלחמה כימית מתקדמת. בפרויקטים רבים מוכרת תופעה של התפוררות אבן בחזיתות מבנים. תופעה חמורה זאת מתרחשת בעיקר באבן גיר טבעית נקבובית, למרות העובדה שהאבן נמצאה תקינה במעבדה בטרם הדבקתה. בתוך פרק זמן מרגע ההתקנה, מתחיל תהליך התפוררות הדרגתי של האבן, הפוגע תחילה בנראות הבניין, במערכת האיתום, ועד להתפוררות מוחלטת ונפילת שברים, המסכנת את הדיירים בסביבת הבניין. סביבה אקלימית קשה, נזק מכני, אי מתן הגנה או טיפול כושל, מספיק אחד מהם כדי לגרום להתפוררות האבן עם השנים. במקרים בהם אובחנה התפוררות מואצת באבן, הפתרון הנכון ביותר הוא להעניק סדרת טיפולים בטכנולוגיה מתקדמת ומוכחת מדעית ומותאמת לסוג האבן והמבנה. תחילת הטיפול תתרחש באמצעות הספגת נוזל ייחודי מתוצרת רמרז גרמניה, המסוגל לחדור דרך החרירים והנימים לתוך האבן ומתיישב בכיסי החרסית. תפקידו למנוע את תפיחת החרסית ולשמש מצע כימי מקשר לקליטת המרכיבים הכימיים בהמשך הטיפול. לאחר כ3 שבועות יבוצע יישום והחדרת חומרים מתקדמים שתפקידם לקשור את עודפי אסיד ולהפוך אותם לחומר מינרלי לא מסיס, בדומה לצמנט פורטלנד המוכר כבטון. חומר על בסיס אלכוהול המסדר מחדש את הספיגות הנימית של מרכיבי האבן בחורים ובחרירים. מחדיר סיליקה אמורפית, בדומה לקוורץ, אשר גורמת לחיזוק האבן, לעלייה ניכרת בחוזק הכפיפה והקטנת הספיגות הנימית למינימום. הטיפול כפי שמוצע מקנה לאבן עמידות בהתגבשות מלחים לאורך זמן. הדבר מתאפשר עקב גיבוש מינרלים, אשר לא מושפעים מקרינה אולטרסגולה UV ועמידים בכל תנאי מזג האוויר ולכל עומק האבן. סאג, זה לא קסם, זאת טכנולוגיה.